לפני כמה ימים צבעתי את הזקן לחצי ורוד חצי כחול. איך המשפחה והחברים הגיבו? מוכנים לזה? אתה לא נורמלי. אני לא מאמין, עוד ארנד. מה? אני לא מבין, מה? מה עשית? אני בהלם. יואו. מה, אני לא נורמלי, מה יש לך? הלכתי גם לרחוב. מוכנה לזה? כן. אני לא ממש רע. או מי גאד. מוכנים לזה? בטח שמוכנים. אני מוכנים. איך פרה. אין גובה, אין גובה. ועכשיו הגיע הרגע. אני מגלח את הזקן אחרי 4 שנים שלו. 4 שנים שלו מגלחתי. אלוהים. להוריד את הזקן זה באמת אחד הדברים היותר קשים שעשיתי. מוכנים לתוצאה? תרשמו לי בתגובות אם זה יצא יפה. אל תשכחו לעקוב לעוד.